השנה החליט משרד החינוך כי הנושא השנתי בו יעסקו בבתי הספר והגנים יהיה האחר הוא העני. בתל אביב, העיר הקוסמופוליטית, היה ניתן ליישם את הערך הזה הלכה למעשה. אך בדרום תל אביב, הילדים כנראה ימשיכו ללמוד על העני והאחר מהספרים ולא מהחיים. על ההפרדה הגזעית במערכת החינוך של עיריית תל אביב, בכתבה הבאה. מעל 2,000 ילדים למאגרי עבודה ומבקשי מקלט חיים בישראל. מרביתם נולדו כאן, דוברים עברית ומתחנכים במערכת החינוך הממלכתית. מאות מהם המתגוררים בתל אביב לומדים בבית הספר ביאליק רוגוזין שברחוב העלייה. למרות היעדר בתי ספר באזור, כמעט אין ילדי ישראלים בביאליק רוגוזין. תגיד, יש הרבה ישראלים בבית ספר? ניסיתי לברר מה אומרים במוקד הרישום של עיריית תל אביב להורה שבנו שובץ לבית הספר ביאליק רוגוזין והוא לא מרוצה. שלום, תודה שהתקשרתם אל עיריית תל אביב יפו, המחלקה לרישום גני ילדים ובתי ספר יסודיים. שלום, שלום. שלום, הבנתי שהאזור רישום שלנו זה ביאליק רוגוזין. נצטרך להירשם לבית ספר הזה ואחרי זה אתה מבקש טופס העברה. ויעבירו אותי בקלות, זאת אומרת... כן, מבקשים את זה בעברה, כן. לא עושים בעיות בדרך כלל, מבקשים, ואנחנו מביאים את זה, זה תופס, אתה ממלא את זה. הורים לילדים בשכונת פלורנטין, ששובצו לבית ספר ביאליק רוגוזין, הופתעו לגלות הסתייגות מיוחדת בתופס הרישום הסטנדרטי שנשלח לביתם בחודש האחרון. קיבלנו את תופס ההרשמה, ובתוך תופס ההרשמה מצוין בית הספר שאליו אנחנו שייכים, והיה מצוין ביאליק רוגוזין, כיוון שאנחנו תושבי שכונת פלורנטין, עם כוכבית קטנה שצמודה לשם הבית ספר, שמציינת שהשיבוץ הוא לא סופי. כשהייתי בפגישה בעיריית תל אביב, במנהל חינוך, מה שנאמר על ידי גורמים רשמיים הוא שאנחנו אמורים ללכת עם תופס ההרשמה לביאליק רוגוזין, מיד לבקש תופס העברה, כיוון שהכוונה היא שהורי השכונה הישראלים לא ילמדו בביאליק רוגוזין, שזה בית ספר למאגרי עבודה. כל בתי הספר מסביב מלאים. כשהגעתי לפתחו של בית הספר, כבר עמד השומר, הוא אמר, צריכה לבוא עם תופס הרישום, מיד תקבלי תופס העברה. בדרך כלל הורים נאלצים להיאבק ברשויות כשמדובר בשינוי השיבוץ. לא כך בביאליק רוגוזין. הפרדה המחלחלת שנוצרת עם הזמן הפכה למעגל קסמים. הורים משובצים לבית הספר, מבררים בעירייה, מגיעים לחתום על תופס ויתור, ובכיתות אין תלמידים להורים ישראלים. הורים מהשכונות הקרובות מדירים את רגליהם מבית הספר בכל מיני טענות וטיעונים לכאורה של בגלל שבית הספר מלא במאגרי עבודה, מה קצב ההוראה, מה קצב השפה העברית, ומה שנוצר בפועל הוא גטו של מאגרי עבודה. למרות שבית הספר מותק כמוסד לילדי מאגרים, הוא דווקא כולל יום לימודים ארוך, לימודי העשרה, ספרייה חדשה מצוידת באמצעי אוריינות, יש ארוחות חמות, צוות פדגוגי מקצועי ואווירה חינוכית וחמה. ועדיין, ההורים באזור בוחרים שלא לשלוח את ילדיהם לשם. ביאליק רוגוזין, שלום. שלום, אני רק רוצה להבין, אם זה בספר כל כך טוב, אז למה יש כזה מיעוט של ישראלים? יש פה מלא מלא אריתראים וכושים ואפריקאים ותאילנדים ופיליפינים, ולא כל אחד עושה את זה. לא כל אחד רוצה שאני חיוב בבית ספר של דתים, אוכלוסייה כזאת. אבל תכף, בית ספר הרמה פה מאוד מאוד גבוהה, אין ספק. זה מה שאני שמעתי. ילד שלי יגידו משהו, מגיע לי רשם פה בבית ספר, וההורים לא רוצים שיהיה בבית ספר הזה, הם מעבירים אותו, הם לא ישאירו אותך פה בכוח. נודע לנו לאחרונה שעיריית תל אביב לא חפצה שנרשום לשם את הילדים שלנו, בכדי שלא יהיה ערבוב בין תרבויות, בין ילדים, לצערי הרב. אני בשאיפה כן לרשום את הילדה שלי לשם, כן ליהנות מהערבוב הזה. חשבו מראש שאני לא רוצה ללכת, לוותר על, לחתום על ויתור, אני הזדעזעתי. הישראלים שבכל זאת לומדים פה, איך הם משתלבים? מבחינתם הם לא באמת רואים את ההבדלים האלה.
מנהל החינוך העירוני כבר החליט, עושה הרושם, כי מוטב לבודד את ילדי המאגרים, בדיוק כפי שנהג משרד הבריאות כשהקים מרפאה מבודדת למאגרים ופליטים, גם היא בדרום תל אביב. כמו בבריאות, גם בחינוך, העירייה חושבת שלא נרצה להושיב ילדים שאינם ישראלים בסמיכות לילדים שלנו על אותו הספסל. מעיריית תל אביב נמסר. בכל התפסים הנשלחים להורים בכל רחבי העיר, מופיעה הערה על פי השיבוץ אינו סופי. באזור בו ממוקם בית הספר ביאליק רוגוזין, ישנו מיעוט תושבים בעלי אזרחות ישראלית, ועל כן מספר התלמידים הישראלים הלומדים בו נמוך בהתאמה. ניתן לראות כי כולם לוקחים חלק בהפרדה הגזית, פקידים, אנשי חינוך, העירייה וכמובן ההורים. ההזדמנות החינוכית לחשוף את הילדים אל האחר מוחמצת, ומי מפסיד מזה? ההורים והתלמידים בשכונות הסמוכות שהיו יכולים ליהנות מבית ספר קרוב, מושקע וקוסמופוליטי.